אני לא עובד בגיגה ספייסס. אני לא יודע למה אנשים חושבים שאני עובד בגיגה ספייסס, אני לא עובד שם. אני פאקינג לא נראה כמו שי בנון. אין לו זקן, כאילו, על מה אתה מדבר? תרבלק. טוב, אז אני פה מדבר היום על בלוגינג, ומה שטוב בלוגינג זה שאני לא צריך לעשות את הטריק הרגיל של קיומי משתמש בלוגינג כל אחר הזה, כי תכלס כולם משתמשים בלוגינג, נכון? כן? כן? אבל מצד שני, נכון שלוגינג זה משעמם תחת? אם אני עובד עם לוגבק, אז לא? אז זה לא משעמם? לא. ליגה. רגע? יותר טוב? כן, כן, כן? סבבה. תגדיר משעמם בתחת של מי. או, נכון. קיצור, אז בואו נתחיל לדבר על לוגינג. בסדר, כי זה, בשביל זה הביא אותי לבוא היום. המטרה של ההרצאה הזאת היום, בסופו של דבר, היא להראות איך עושים לוגינג יותר טוב. למה? כי לוגינג זה פאקינג חשוב. במיוחד פרודקשן, איפה שאין לנו באמת דרך לעשות דיבאגינג. אני לא יודע, יש אנשים שחושבים שאפשר להתחבר עם דיבאגר לפרודקשן. אני לא יודע איפה הם עובדים, אבל כאילו שאין להם בהצלחה עם זה. ובדרך כלל מנגנון הדיבאגינג כמעט היחידי שיש לך זה טלמטריה. בין אם זה מוניטורינג למיני מטריקות, whatever, ובין אם זה לוגים. אז כן, תכלס נורא חשוב. לוגינג זה דבר קל, נכון? ברור שלא. זה בתכלס דבר מאוד מאוד קשה. למה זה קשה כל כך? מישהו, משהו? כן? Unstructured ואין סמנטיקה מוגדרת לשום דבר. גם. עוד סיבות? אתה לא יודע איפה, איך צריך לשים לוג עד שאתה לא צריך. או, נכון. אחת הבעיות, אני אקרא לזה, אחד האבסורדים הגדולים בלוגים, זה שלוגים בעצם יש להם בייס מובנה. אתה לא יודע מה שאתה לא יודע. אז אתה מניח שיש דברים שאולי יקרו, שאתה צריך אותם, שוואטאבר וזה, אבל אין לך שום דרך אמיתית לדעת מראש. איפה תהיה הבעיה ואיזה לוג זה הולך להיות הלוג שבדיוק עכשיו תצטרך אותו כשתדבג. וזו אחת הבעיות הגדולות שם. מה התוצאה של זה בפועל? יש רק שני סוגים של, יש שני לוג לבלס במציאות, כן? כולנו מכירים אינפו ווורן ובלה בלה בלה. בתכלס יש בדיוק שני סוגים, יותר מדי שיט, ואני לא רואה שום דבר במערכת. זה שני הסוגים היחידים שיש. כל דבר אחר זה כאילו, אתה יודע, אגדה אורבנית. עוד משהו, אם מישהו מכיר information theory, אז אחד הדברים שזה מלמד אותך, זה שלא כל הלוגים נולדו שווים. תכלס, איזה לוגים מעניינים? רק אלה שמראים תקלה, נכון? כל השאר, כאילו, תכלס, יכולים ללכת לדב נעל, אתה גם ככה לא מסתכל עליהם, וגם אתה מסתכל עליהם, זה בעיקר כדי לבזבז לך את הזמן. כאילו, כולנו חפרנו עכשיו על 200,000 שורות של לוגים, רק כדי למצוא את השורה האחת הזו, שמצילה לנו את התחת, וכל השאר זה כזה 199,000 שורות של זבל. אז כאילו, כן. כמו שאמרת נכון, לוגים זה דבר שמאוד מאוד קשה לעבוד איתו הרבה פעמים. פרסינג, קורליישן, קורליישן זאת אומרת, צורך העניין, יש לי עכשיו 50 טרדים שכותבים שורות, לך תפריד עכשיו איזה שורה שייכת לאיזה טרד, איזה שורה שייכת לאיזה טרנזקציה, אם אתם עובדים במיקרו סרוויסיס והטרנזקציה עברה עכשיו 5 סרוויסים, תחברו עכשיו את הלוגים של כל הסרוויסים, כן, לפי ה-user ID. לא נוח, קשה מאוד לעשות את זה הרבה פעמים. ואין קונטקסט, כן? אתה מקבל שורה, יש המסאג' there was an error. סבבה, מה אני אמור לעשות עם זה? איפה, למה, כמה, מה היו הפרמטרים של הפונקציה, כאילו. מאוד קשה לעבוד ככה. והכי גרוע, לפעמים זה פאקינג דופק לי את הפרודקשן. כאילו אתה בא, והלוג הוריד לך את המערכת. ואתה כזה, והלוג הזה היה אמור להציל אותה, כאילו, בשביל זה הוא שם, אז... למה אני שם אותו אם בסוף הוא הורס לי את הפרפורמנס והוא מוריד לי את המערכת וכל הדברים האלה? ויש הרבה סיבות למה זה קורה. כי הדיסק נסתם והלוגר הוא בלוקינג, והלוגר הוא בלוקינג, כי יש יותר מדי לוגים והלוגר הוא בלוקינג, ובגלל שהוא פתאום מתחיל לטחון לי garbage collection, אז כאילו CPU בלוקינג וכו' וכו' וכו'. וזה מבאס תחת. אבל חוץ מזה, יש עוד בעיה מאוד מאוד קשה עם לוגים. וזה שבדרך כלל מי שכותב לוגים, זה איזה מתכנת שכותב אותם על הלפטופ שלו, תוך כדי שהוא מתכנת, כדי שזה יעזור לו לתכנת, והוא לא ממש מקדיש מחשבה על איך זה ירוץ בפרודקשן. עכשיו, בדסקטופ, מי קורא את הלוגים? בן אדם. וזה די נוח לו לפעמים לקרוא את הכמה שורות האלה פה, והכמה שורות האלה שם, ואין הרבה עומס, ואז הוא מגיע לפרודקשן, ובמקום 5 טרנזקציות לשנייה שהיה לו לדסקטופ, אז זה 50 מיליון טרנזקציות לשנייה, ואז יש מלא מלא לוגים. עכשיו, אני לא יודע מה איתכם, אני לא מכיר אף בן אדם שמסוגל לקרוא כאילו נגיד שטף של 10,000 הודעות לוג לשנייה. אז מי קורא את הלוגים האלה בתכלס?
מכונות. כן, מכונות, רובוטים. אבל הלוגים שלנו לא מתוכננים לרובוטים, הם מתוכננים לבני אדם. אז כתובים הם כל מיני דברים כמו בפעם אחת מקום כתוב איזה an error of type 800 איזה קוד, מקום אחר כתוב כי מישהו השקיע בלה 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 error איזה קוד. עכשיו כאילו זה פורמטים שונים, ולך כאילו עכשיו במכונה תנסה לפרסר את זה ולהבין כאילו מה כתוב שם. כן? וזה במקרה שמישהו השקיע ובכלל כתב שם error, כן? כאילו לפעמים זה... ראיתי לפעמים לוגים שיש להם רק לוג לבל אחד, ולפעמים כתוב בהם problem, לפעמים. אפילו לא כתוב error. זה כאילו לך תמצא בזה משהו, זה לא נוח. אז מה שאנחנו רוצים בסופו של דבר זה לתכנן לוגים למכונות, לא לבני אדם. כל התאמה לבני אדם, זה נעשה אחר כך. בתכנות אחרינו קוראים לזה MVC, נכון? מפרידים את ה-view מהלוגיק. בלוגים הרבה פעמים אתה רואה את ה-view תקוע עמוק בתוך הלוגיקה שלך ואתה כזה, טוב, סבבה. אז לא ככה. אז מה היינו רוצים ממערכת לוגינג נורמלית וטובה? קודם כל, structured logs, כן? היה פה איזה דילי? Structured logs. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו רוצים לוגים עם פילדים. זאת אומרת, לא לדחוף את הכל בתוך סטרינג אחד, אלא מופרד. כל שדה, מטה דאטה, קונטקסט, כל הדברים האלה. דבר שני, היינו רוצים אינטגרציה טובה עם לוג פייפליינס. יש לנו היום המון המון לוג פייפליינס נורא נחמדים, בין אם זה גריי לוג שתומר הזכיר פה, אל כזכור לטוב, או כל מיני אחרים, סקרייב של פייסבוק, whatever שזה לא יהיה שאתם משתמשים, היינו רוצים שיהיה קל לחבר את הלוגר הזה לפייפליין כזה. אנחנו רוצים שהלוגר יהיה מהיר, שלא ייקח הרבה משאבים, שלא יהיה בלוקינג. אם אנחנו עכשיו רושמים 2 מיליון הודעות לשנייה, וכן, יש דברים כאלה, שיעמוד בזה, שלא יתקע. אנחנו רוצים גם כן שהוא יעשה דגרדציה טובה. זאת אומרת, אם עכשיו במקום 2 מיליון לוגים לשנייה, כי אני לא שולט בלוד הנכנס הרי, וגם לא ב-execution path, אם פתאום הוא מוציא לי 4 מיליון, אז שלא יחנוק לי את האפליקציה, שיעשה דגרדציה, בין אם זה להפיל חלק מהלוגים, ובין אם זה טריק אחר, כדי שלא יפיל לי את האפליקציה ויתנהג יפה. היינו רוצים שהוא יוסיף קונטקסט, יגיד לי מאיזה thread יצא הלוג, מאיזה פונקציה, כל מיני דברים בסגנון. ו-event filtering. למה? כי כשאתה מדבר על error logging, 99% זה זבל. כל מה שהוא לא, בסופו של דבר, האינפורמציה שרציתי הוא זבל, אז אני רוצה שתהיה לי את היכולת להוציא רק את הדברים שאני באמת באמת רוצה, ולא שום דבר אחר, אם אפשר. כן? לא תמיד אפשר. כן? מה? וואו. בקיצור, אז האג'נדה שלנו להיום, אנחנו נעשה איזשהו review זריז על login libraries ב-JVM, נדבר קצת על structure וקונטקסט של זאת, איך מפרידים את הרעש והתכלס הדברים שאנחנו רוצים, הסיגנל, ואיך אנחנו עושים, מתאימים את הלוגינג שלנו לפרודקשן, כמו שצריך. בסדר? הסדר פה טיפה התחלף, אנחנו נדבר, אתם תראו כבר, קיצור. אבל לפני שנתחיל, תרגיל מנטלי קטן, בסדר? Define log. מישהו מוכן להסביר לי בכלל מה זה הדבר הזה שנקרא לוג? תגדירו מה זה. כן. מבנה נתונים, append only, בלי שום, כאילו, הגדרה למעט סדר בין איבנטים. אוקיי, נכון. אני חושב שאפילו את הסדר בין איבנטים אולי אפשר להוריד. בטח שאתה מדבר על סביבה שהיא קונקורנט. הסדר אולי יהיה מוגדר פר פרד או משהו כזה, אבל לא מעבר לזה. אבל זה נכון. זו ההגדרה הכי כללית של מה זה לוג. והיא מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו רגילים לחשוב עליו. עכשיו, למה אני שואל את השאלה הזאת? כי בתכלס מה זה אומר? שעם פרמורקים של לוגינג אפשר לעשות הרבה יותר מאשר רק לרשום error logs. כן? תחשבו למשל על זה שיש המון אנשים שצריכים לשלוח עכשיו אינפורמציה ביזנסית לקפקא. אבנטים שקרו בפרודקשן, צורך העניין, הם סופרים היטים של יוזרים או מטה דאטה שהם לקחו עכשיו על מאיזה JavaScript באינטרנט. הרבה חברות עושות את זה, נכון? כל מי שמתעסק באדטק או בלגנוב אינפורמציה של יוזרים או whatever שזה לא יש שאתם עושים, כן? אז אנשים כותבים, פריימורקים שלמים, שעכשיו דוחפים דאטה לקפקא. אממה, כל מה שאתה צריך, זה log4j2 פלוס קפקא אפנדר, זהו, סיימת. אז לוג בסוף, זה כל משהו מהצורה המאוד מאוד אמורפית הזאת, ושהlog4j יכול לעזור לכם כאילו לעשות את זה בקלות. זה הכל. הרבה אנשים שולחים מטריקות למשל עם לוגים. למה לא? טוב, JVM לוגינג, ספריות. אז יש לנו את ג'ול, הזכור לטוב, שבא עם Java built-in. יש לנו את log4j1, שכל העולם ואשתו משתמשים בו פחות או יותר, יש את Logback, שזה
תכלס, הפרמורק שנכתב כדי לעשות את Log4J אבל יותר טוב, ויש את Log4J 2 שהיה כאילו ההבטחה הגדולה שנים, וסוף סוף סוף כאילו גמרו לכתוב אותו, SL4J, ו-Commons Logging שהם בעיקר בספריות. נעשה איזה ריוויו ממש ממש קצר, נתחיל עם ג'ול. באימא שלכם, תגידו לי שאתם לא משתמשים בג'ול, כן? למה יש כוכבית שם? כי לפעמים כן צריך להשתמש בג'ול. למשל, command line tools או כל מיני דברים שאתם רוצים שיעלו מהר. אחת החסרונות של לוגרים, הסגנון של log4j ולוגבק, זה שהם צריכים להעלות קלאסים, והרבה פעמים גם לעשות סקן על כל הקלאס פאס כדי למצוא configuration files ופלאגינים. וזה מעיט מאוד את הזמן עלייה. עכשיו, זה לא משנה בסרברים, כן? אבל אם אתה כותב command line tool או משהו שצריך לרוץ נורא, כאילו לעלות נורא מהר, אז זה קצת כואב, ואז אולי יש לך סיבה הגיונית להשתמש בג'ול. אבל חוץ ממקרה קצה הזה, באימא שלכם אל תשתמשו בדבר הזה, כי כאילו באמת אין סיבה. Log4j1, הוא הכי ותיק. הוא הכי ותיק, אבל גם יש לו הרבה בעיות. כן? קודם כל הפרפורמנס שלו הוא כזה, והוא גם בלוקינג. אז אשכרה קרה לי שנתקעו לי שרתים פרודקשן בגלל שהנעילה המרכזית של Log4j פשוט נסתמה. extensions, למה הכוונה בפורן גרייד, זה אומר בגדול שיש כל דבר שאתם מסוגלים לחשוב עליו, זה קיים, אבל האיכות היא, כאילו, יש מצב שתתלשו לעצמכם את העיניים ותסתכלו על הקוד. כאילו, זה מה שזה אומר בפרקטיקה. פיצ'רים, יש הרבה פיצ'רים, הרבה יותר ממה שיש בפריימורקים, למשל בפייתון, אבל לא כל מה שהייתי רוצה מלוגר. דגרדציה, כמו שאמרתי, כאילו, אתם לא אוהבים שנתקע לכם סרבר? אז כאילו, אם אתם בקטע, אז מגניב. היתרון זה שיש מלא מלא ניסיון עם Log4j, הוא רץ בפרודקשן כבר מלא שנים, כולם מכירים את השטיקים שלו, ולפעמים זה שווה זהב. Logback, פרפורמנס שלו הרבה יותר טוב, בתכלס זה re-write של Log4j, אבל כאילו קצת יותר טוב. פרפורמנס הרבה יותר טוב, יש מלא מלא extensionים, פחות או יותר אותו דבר כמו Log4j, אחד. פיצ'רים, יש מלא, כן? כמעט ברמה של Log4j 2, אבל, והבטוח הרבה יותר טוב מ-Log4j 1. הדגרדציה שלו לא רע בכלל, במיוחד אם משתמשים כמה טריקים שנראה אחר כך. והוא mature, battle-tested, ממש אחלה ספרייה. ותכלס, הייתי ממליץ לכם להשתמש בה, אלא אם כן היה את זה. שזה הדבר, כאילו, אם תשאלו אותי. Log4j 2 יש לו פרפורמנס פסיכי לחלוטין, ברמות שכאילו בחיים לא תגיעו להשתמש בפרפורמנס שלו, מרוב שזה טוב. extensions זה כאילו, זה סוג של HBO כזה, במובן שיש פחות, כאילו, אתם מכירים את המשפט הזה של it's not porn, it's HBO, אז כזה מין. יש מלא מלא פלאגינים, אבל לא בכמויות שיש ל-Log4j 1 ול-Log4j 2, וכמו תמיד, חלקם ממש טובים, וחלקם כאילו, ככה זה בחיים. פיצ'רים זה כאילו, וואו, כל דבר שיכולתי לחלום עליו פחות או יותר, יש ב-Log4j 2. ממש. ומבחינת production logging, זאת אומרת, היכולת שלו להתמודד עם עומסים לא מתוכננים או דברים כאלה, הוא מדהים. באמת. אני לא יודע, מישהו פה מכיר דיסרפטור? אלמקס דיסרפטור? כן, חוץ מחיים? ובטח תומר שהלך? לא? אז אלמקס דיסרפטור זה בגדול, זה בנוי על memory barriers וכל מיני שטיקים כאלה, זה ring buffer, שמסביבו בנו מערכת של פאפסה בין פרדים, וזה מאפשר לך להעביר דאטה בין כמה פרדים בלי להיות בלוקינג, בכלל. סופר מהיר, עובד בובה, לוקח יחסית כמויות מאוד מאוד קטנות של CPU, latency נהדר, אלא אם כן אתה עובד עם מלא פרדים, אבל כאילו, כל דבר אז חרה. latency מאוד מאוד נמוך, באמת דבר מדהים, ומסביב לזה הם ביססו את כל ה-sync logging של Log4j 2. אז מומלץ בחום. זה דורש אקסטרה ג'אר, אבל כאילו, מה זה אקסטרה ג'אר בין חברים? SL4J ו-Commons Logging. תכלס, זה לא באמת לוגרים, רק פסדות, בסדר? הסיבה העיקרית להשתמש בהם זה אם אתם כותבים ספרייה, כן? הבעיה עם SL4J ו-Commons Logging זה שבגדול הם נותנים לכם את הממשק הכי מאפן שאפשר, כי הם חייבים להתאים ל-Lowest Common Denominator של כל הלוגרים. מצד שני, זה מאפשר לבן אדם שכותב את הסרבר ומשתמש בספרייה שלכם להחליט בעצמו באיזה ספריית לוגינג הוא הולך להשתמש, ואתם לא הולכים לקבוע בשבילו בדיפנדנסיס שהוא תקוע Log4j 2, כן? אז אם אתם כותבים ספריות, יש לכם סיבה, ואתם משחררים אותם כמובן, יש לכם סיבה הגיונית להשתמש בדברים האלה, אחרת עדיף שלא. כאילו, מבחינת פיצ'רים זה כזה די מאפן. סבבה. אז בואו נתחיל לדבר על דברים אמיתיים.
איך אנחנו נפטרים מכל הג'אנק, כן? למה אנחנו רוצים לעשות את זה? סופו של דבר, כשאנחנו באים לדבק בעיות, לוגים זה הרבה פעמים הדבר היחידי שיש לנו כדי לקבל אינפורמציה אמיתית על פרודקשן, חוץ מלהתחיל לעשות אינסטרומנטציה פסיכית וכל מיני דברים כאלה שלפעמים עושים יותר בעיות מתועלת. ולכן זה מאוד מאוד חשוב, כן? וזה עוד יותר חשוב להוציא רק את האינפורמציה שצריך, כי לא יודע אם מישהו פה ניסה פעם להדליק דיבאג בפרודקשן, מישהו ניסה את זה? בטוח מישהו ניסה. מה קרה? אוקיי, למשל, כן? ברוב המקרים, כשאתם לא מפעילים דיבאג באופן קבוע בפרודקשן, האקסטרה לואוד הוא כל כך גבוה, שאתם לא מסוגלים לעמוד בזה, וזה בהנחה שיש לכם איך בכלל להתמודד עם השטף הזה של הלוגים. לכן מאוד חשוב להגיע למצב שאתם בונים את הלוגים ככה שאפשר להפריט את הג'אנק מכל הלא ג'אנק. אז יש שני סוגים של לוגים בתכלס, כן? סוג אחד זה stats telemetry. מה זה אומר בפרקטיקה? תחשבו על דברים כמו access logs. מה זה access logs? תמיד אתם רוצים את כל ה-access logs, נכון? כי אתם עושים על זה סטטיסטיקה שהיא בגדול ביזנסית. לא יהיה כמעט מצב שבו אתם תשנו log level ב-access logs. דברים שהם ביזנסים, שהם סטטיסטיקות, מטריקות, כאלה דברים, תכלס, אין כל כך מה לדבר עליהם בהרצאה הזו מהבחינה הזאת, כי זה בסופו של דבר דברים שאנחנו לא רוצים לפלטר אותם, אנחנו רוצים לקבל תמיד את ה-100%. אוקיי? או סמפלינג סטטיסטי קבוע מראש. בסדר? לא על זה אנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים על דיבאג טלמטרי. אלה לוגים שאנחנו צריכים אותם בעיקר כשיש בעיות. זה האירולוגינג הקלאסי שכולנו רגילים לחשוב עליו. בסדר? אז עכשיו שהבהרנו על מה אנחנו חושבים, מדברים, כמה דיבאג, כן, מה שאני קורא, דיבאג טלמטרי, אמור להיות לכם במערכת עובדת כמו שצריך. בכמויות. בדיוק אפס, נכון? אם אין בעיות, לא אמור להיות שום אקספשן בלוג, נכון? אידיאלית. כמה יש לכם בפרקטיקה? מלא. נכון? זה אומר שיש בעיה דיזיין. אם יש לנו מרחק מה שהיינו רוצים לבין מה שיש בפרקטיקה, זה אומר שיש לנו בעיה דיזיין ובעיית אימפלמנטציה, וצריך לתקן אותה. אז בואו נראה איך אפשר לפחות. אז המכניזם הראשון שיש לנו כדי להוציא רק חלק מהלוגים זה log levels. מה שטוב במכניזם הזה זה שהוא מאוד מאוד מהיר, אוקיי? הוא קורה הרבה פעמים עוד לפני שהלוג אבנט נוצר. בסוף כל שורה שאנחנו רושמים מתורגם לקלאס לוג אבנט, וזה לא עולה בגדול, כן? והמכניזם הזה של הלוג לבל, זה פחות או יותר המכניזם הראשון שנבדק, עוד לפני שמייצרים את הקלאס ועושים אוברדג' ליצירה של עוד אובייקט, ולכן הוא מכניזם טוב, הוא מאוד מאוד מהיר. הבעיה שלו הוא שהוא לא מאוד גרנולרי, בסדר? אגב, מישהו משתמש בטרייס ופאטל וכל מיני דברים כאלה? חוץ מתומר? אף אחד. בפרקטיקה, וזה הניסיון שלי גם כן, אני לא ראיתי אף אחד שמשתמש בזה כמעט. פה ושם ראיתי אנשים משתמשים בטרייס, פאטל כמעט ולא. כולם משתמשים בדרך כלל בדיבאג, באינפו וכל מיני דברים כאלה. אוקיי? אז זה בטח לא יעניין אתכם לדעת שבלוג4j2 למשל יש custom levels. אתם יכולים להגדיר עוד לבלים ביניהם. אפשר. זה פיצ'ר שפחות משתמשים בו. משתמשים בו יותר באודיט לוגס ודברים כאלה. אבל זה קיים. בסדר? מישהו מכיר את המצב הזה? כן? כן, טוב, למרות שכולכם לא מודים בזה, אצל כולכם זה המצב, בסדר? אני בטוח שאם אני אבוא לסרברים שלכם עכשיו ואני אסתכל בלוגים, אני אראה מלא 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 אירורים בלוג, כן? Flash news. A normal error is not. כן? אם אני בא עכשיו ללוגים שלכם ואני שואל אתכם מה זה האירור הזה, ואתם אומרים לי, כן, זה נורמלי, זה כל הזמן שם, זה אומר שיש לכם בעיה בהגדרה של מה זה אירור, נכון? כאילו, תחשבו על המילה exception, חריגה. אם זה מופיע 100 פעמים בשנייה, זה בהגדרה לא חריג. נכון? אז למה זה פאקינג אירור? מישהו מוכן להסביר לי את זה? בשביל זה המציאו דברים כמו וורנינג, למשל, או אינפו. אם אתם תופסים את זה ומטפלים בזה, וזה לא מעניין לדעת על זה כדי לדבג, או כדי להגיד או להטריע, אז זה לא אירור. אוקיי? אז בכי הדינה, כן, מה אתה רוצה? זה עניין של לא רק... איך אתה מגדיר מהו אירור, מהו, היי, זה מוזר, צריך לוג, ומהו קריטי, זה גם הרבה פעמים אירור לוגי באפליקציה, כאילו, כולל הרבה אירורים בסרוויסים מבודדים, שכל אחד בפני עצמו הוא כן אירור, אבל מערכתית
זהו, זו לא בעיה מערכתית, זו היא בעיה ממוקדת שעקפת עם ריטראי או whatever בארכיטקטורה שלך. אף אחת מהמערכות לוגינג הקיימות אין לה קונספט מובנה שמאפשר לטפל בזה. לא נכון. אנחנו תכף נראה. אז קודם כל יש, זה נקרא מרקרים, ובית, מרקרים, תכף נראה. ומעבר לזה, פאקינג תוציא את זה בוורנינג, או שתוציא את זה על לוגר אחר. תפתח שני לוגרים, אחד ביזנסי ואחד סיסטמי, ותוציא את זה ללוגר אחר. למה? כי אחר כך כשיהיה לך אירו אמיתי, שאתה רוצה לדעת ממנו עכשיו, הוא יצא אחד עם כל הרעש. אתה מבין? ויהיה לך הרבה יותר קשה להטריע אותו, ותצטרך לעבור על יותר לוגים כדי למצוא אותו. אז כאילו למה? בסדר? אני יכול להגיד לך שאצלנו, כשמנטרים את הלוגים, כמו שהראית, המכונות מנטרים. אם יש אירור ישר, זה מדליק ל... כן, אחד הדברים העצובים בעידן הנוכחי של המחשוב, זה שיש לנו כאלה פטישים גדולים, שזה פתאום נראה לנו נורא נורא לגיטימי לבוא כאילו עם D9 לכאילו בית קלפים ולדרוס אותו. כי זה מה שאנחנו עושים בתכלס. תחשוב על זה רגע. אתה מוציא, יש לך מכונה אחת שמג'נרטת, כן, טרה לוגים ביום, ומכונה אחרת שעסוקה בלפלטר את הטרלוגים היום, ביום הזה, ולהפוך את זה ל-100 קילו. כאילו בסדר, זה עובד, אבל זה נשמע לך הגיוני? לא, זה לא, אבל זה מה שכולם עושים. אז אחד הדברים שאפשר לעשות עם זה, זה לוגר, כל הסיפור הזה של לוגר ההיררכיז, כן, אחד, נקרא לזה היתרונות הגדולים של כל הפריימורקים האלה, אנחנו מייצרים לוגר עם שם, השם הזה הוא dot separated, בדרך כלל הולכים על הסכמה שכולם עובדים איתה, זה ה-class name, זה מאוד נוח, כן? והלוגרים מסודרים לפי היררכיה של הדוטים האלה. זאת אומרת, בדרך כלל זה יהיה class name, ואז package name, ואז נגיד org apache log4j, אז יהיה org apache log4j, ואז מעל זה אבא שלו זה org apache וכו' וכו' וכו'. למה זו היררכיה? כי אם אני מגדיר עכשיו הגדרות על הלוגר של אורג, זה תופס לכל מה שמתחת לאורג. ואם אני מגדיר על הפקאג', אז כל הקלאסים בפקאג' יקבלו את ההגדרות האלה. בסדר? בטח ישמח אתכם לדעת שההגדרות האלה לא עוברות ריזולב ברנטיים, אלא בהגדרה של הלוגר, כן, זה נדחף לתוך האובייקט של הלוגר, ולכן זה מאוד מאוד מהיר. זאת אומרת, תחשבו שבאופן נורמלי, אם היינו עושים את זה הפוך, כל קריאה לפונקציה של לוגינג, היינו צריכים ללכת על כל הטרי הזה של ההורים ולבדוק את הקריטריונים אחד-אחד. זה היה לוקח הרבה זמן. כן? אז הלוגרים יודעים להיות יעילים והם עושים את זה בדיוק הפוך. הם דוחפים את זה למטה והם רושמים אותם לשינויים, כן? עושים מין מנגנון של פאפסאב כזה, וברגע שיש שינויים בקונפיגורציה של הלוגים, הם מקלפגים מחדש את כל הלוגים. ולכן זה די מהיר. מה זה עוזר לנו בחיים? כן? קודם כל אפשר לפתוח יותר מאשר לוג אחד. תחשבו למשל שאתם יכולים לפתוח עכשיו היררכיה חדשה של לוגרים, כן? למשל משהו שנקרא business נקודה, class name. יש לכם את כל היתרונות של ההיררכיה, אבל עכשיו הפרדתם את הסוגים של הלוגים, ואתם יכולים לשלוט בזה בצורה מאוד מאוד נוחה בקונפיג פייל. למשל להוציא את זה לקבצים אחרים, לפלטר את זה בצורה אחרת, לבלים אחרים וכו'. אז זה היתרון הראשון של הסיפור הזה. דוגמה פה, audit log, זו דוגמה קלאסית. הרבה מאוד אפליקציות בחייבות להוציא audit log, ולאודיט לוג חייבים, מסיבות של רגולציה בעיקר, להתייחס אחרת. אסור לאבד הודעות של אודיט. בהגדרה. זה אומר שאם עכשיו הסרבר צריך להיות בלוקט, כי הוא לא מסוגל לכתוב לוג, הוא יהיה בלוקט. לא עושים פעולות אם אי אפשר לכתוב אודיט. בניגוד גמור לאירולוג, למשל, שאני מעדיף להפסיד כמה אירורים ושהסרבר לא ייתקע. נכון? אז הגיוני שאני רוצה לשים את זה בלוגר אחר, כדי שנוכל להפריד את זה לבלוקינג לוגר ולאסינקרונוס לוגר. בסדר? אז זו דוגמה קלאסית. שימו לב למשהו קטן, log4j2, בסדר? זה לא עם לוגר פקטורי וכל הדברים האלה שאנחנו מכירים, זה עם לוג מנג'ר. למה? כי הם עשו שם איזה תרגיל, ויש להם תכלס שני היררכיות שעושות מירו אחת של השנייה, לוג קונפיג והלוגרים עצמם. אם זה מעניין מישהו אפשר לדבר על זה, אם לא, פשוט תזכרו שזה לוג מנג'ר. מרקרים, זה בשבילך. מרקרים מאפשרים לנו לסמן הודעות ולפלטר אותם לפי המרקר, כמו טאג כזה, בסדר? זה אומר שגם אם יש לי עכשיו את אותו לוג לבל, אני יכול להוציא רק את ההודעות שמעניינות אותי. דוגמה, כן? מה? What the fuck? וואי, זה לוקח שנה אחר הזה. דוגמה, כן? אני רוצה עכשיו להוציא את ה-query logs, אני רוצה להוציא רק את ההודעות של ה-SQL, בסדר? כן, אני יודע, אני שברתי את זה פה באחר הזה.
תחלק לי הפייתון, מה אני אעשה? בקיצור, האמת שגם בפייתון לא צריך שחושבים על זה. לא משנה. Anyway, אני רוצה להוציא רק את ההודעות של SQL. אז אני שם על ההודעות האלה מרקר, כן? אתם רואים פה את ה-get marker, אני מוציא את המרקרים בהתחלה. אפשר להוציא את זה גם בקונסטרקטור או איפה שאתם רוצים. ואחר כך אני דוחף את זה להודעות שלי, כן, בלוקפרוג'ה 2, מאוד מאוד קל, פשוט בתור פרמטר ראשון, אוקיי? עכשיו, המרקרים הם בעצמם היררכיים, זאת אומרת, תשימו לב שהמרקר של SQL Update יורש מהמרקר של, מהמרקר של SQL. זה אומר שאם אחר כך אני שם בפילטר, אני אומר לו, אני רוצה לעשות את זה להודעות של SQL, זה תופס גם SQL Update וגם SQL Query, כן? לעומת זאת, אם אני מתייחס למרקר יותר ספציפי בהיררכיה, אז ייקח רק אותו. אז, בתשובה לשאלתך, תומר, אם עכשיו יש לי לוגים כאלה שהם אפליקטיביים, אני יכול לסמן אותם עם מרקר של אפליקיישן, ולהוציא רק אותם. ומה זה שונה מ-MDC back in the day? זה שונה מ-MDC כי זה פר הודעה. MDC הוא לכל thread. וזה, אגב, טריק מאוד מאוד חמוד, מומלץ בחום. אפשר להשתמש בזה כדי, למשל, להוציא לוגים, כמו שאתם רואים, למשל, על queries, אבל גם על הרבה דברים אחרים. Business logs, לוגים שהם סוגים מסוימים של exceptions, הרבה פעמים יש לנו הבדלים בסוגים, כן. Logback 2? יש את זה גם בלוגבק, אגב. גם בלוגבק יש את הפיצ'ר הזה, גם בלוגבק 2, אין בלוגבק 1. רוב הדברים שאני מראה פה אין בלוגבק 1, אל תשתמשו בו, באמא שלכם. אם מישהו מתחיל פרויקט חדש, עדיף להשתמש בלוגבק 2, אלא אם כן, לא יודע, אתם מאוד אוהבים את לוגבק כי, לא יודע, שילם לכם או משהו. ואז תשתמשו בלוגבק. אבל כאילו לוגפורג'ה 1 זה כזה, מה זה לא? אז you got the idea. טוב, float tracing. לוגפורג'ה 2 יש לו טריק נורא נורא נחמד כדי לעזור לעשות tracing על פונקציות, בסדר? אנחנו רוצים הרבה פעמים לקבל את הפרמטרים של פונקציות, את ה-return value, את ה-error שנזרקו וכל מיני דברים כאלה. אז יש מכניזם נורא נורא נחמד בלוגפורג'ה 2 בשביל לעשות בדיוק את זה, זה נקרא float tracing. מה שזה נותן לנו זה פונקציות יהודיות, exit, enter, catching ו-throwing, בסדר? שהן כבר באות מוכנות, הן primed עם מרקר של trace, אוקיי? וגם ב-trace log level, כן? כמו שאתם רואים פה בדוגמה, אנחנו מעבירים את הארגומנטים ל-entry, מעבירים את ה-return value ל-exit, אם יש לנו איזשהו probable או whatever, אז אנחנו יכולים להעביר את זה ל-catching או throwing לפי המקרה. profit. כל מה שנשאר לנו לעשות זה לבוא אחר כך, להפעיל את ה-trace debug log, להחליט איזה מרקרים אנחנו רוצים להוציא, לאיזה חבילות, וזהו. עכשיו אני יכול לראות רק את הפונקציות של קלאס דודו, לראות אותם, רק על סרבר מספר 8, ורק אותם. נהדר? תן לי את כל האינפורמציה שאני צריך. שאר הזמן, כמעט אין overhead ואין שום דבר. המרקרים, inherits from flow, כן? יש מרקר אחד לכל, כאילו, הם יורשים, כן? אז יש מרקר של exit, flow entry ו-flow enter וכל הדברים האלה, אז אני יכול להחליט למשל שאני רוצה רק את הארגומנטים ורק את ה-return value ולא מעניין אותי ה-catching וה-throwing, למשל, כן? בקונטקסים באיזה מובן? MDC? כן, תומך. כאילו זה בלתי, אם מילית את ה-MDC זה יהיה שם. עוד טריק נורא נחמד, לוג סמפלינג. הרבה פעמים יש לנו בעיות, כן, שקורות לצורך העניין ב-100% מהטרנזקציות או אחוז גדול מהם. אין טעם עכשיו להוציא דיבאג לוגס של 100% מהטרנזקציות, נכון? זאת אומרת, אם אתם תפעילו עכשיו דיבאג על שרת, אז אתם תקבלו עכשיו, לצורך העניין, גיגה לוג ב-10 דקות. אבל תכלס מה אתם צריכים? אתם צריכים סמפל, נכון? אז עושים טריק כזה. תכף נדבר על מה זה thread context, זה MDC ב-Log4J2, כן? דוחפים פנימה איזשהו מספר רנדומלי, ואחר כך מפלטרים על המספר הזה. וככה אני מקבל רק אחוז אחד מהלוגים הרלוונטיים. זאת אומרת, למשל, אחד מ-100 threadים במקרה, או אחד מ-100 טרנזקציות במקרה הזה. בסדר? את אותו טריק בדיוק אפשר להשתמש כדי לקבל לוגים של יוזר ספציפית. תדחפו ל-MDC את ה-user ID, ואז בפילטר תגידו, אני רוצה רק את הלוגים של user ID 8. כן. תכף נדבר על זה. כן. באיזה מובן קונדישיונל? תזרוק לי את ההודעות שלפני זה רק אם היה לי באמת אקסל. כן, זה נקרא רטרואקטיב לוגינג, זה בהמשך. אמרת מקודם על הרלואוד. כן. אז הפרופרטי פייל הוא נוטיפייד, זאת אומרת, הקוד יודע,
כן, זה בהמשך. הטריק הזה, אגב, חוסך הרבה בלגנים בפרודקשן. סמפלינג זה דבר אדיר, באמת. כאילו, כמעט תמיד אתם לא צריכים את כל הלוגים, בדיבאג לפחות. אוקיי, אז רטרואקטיב לוגינג, זה או קונדישנל לוגינג, זה השם השני של זה, זה תלוי כאילו מי המציא את זה לפי זה. זה מכניזם שהיו משתמשים בו הרבה באמבדד, בג'אווה אין לו תמיכה פרסט קלאס, צריך קצת לזייף את זה. אם מישהו ייקח יוזמה ויכתוב ספרייה של זה, זה יהיה נהדר. בגדול הרעיון זה לדחוף את כל ההודעות דיבאג לתוך רינג באפר, אוקיי? קובעים מראש גודל של רינג באפר, אני קבעתי 1,000, אבל תקבעו איזה גודל שבא לכם, ולשם דוחפים את כל ההודעות דיבאג. סוף הטרנזקציה, כשאנחנו יודעים אם היא הצליחה או נכשלה, אז יש לנו שתי אופציות. או שהלוגים של הדיבאג מעניינים אותנו, ואז עושים להם פלאש לתוך הלוגר, כן? או שהטרנזקציה הצליחה, ואז הדיבאג לוג לא מעניינים אותנו, ואז עושים לזה קליר, בסירקולר באפר. עכשיו, למה יש לזה כוח ענק? כי תחשבו שאתם רוצים בפרודקשן, ומקבלים דיבאג לוגס מלאים רק על טרנזקציות שנפלו. זאת אומרת, רק איפה שבאמת באמת מעניין אותנו לדעת what the fuck קרה שם, יהיה לנו את כל האינפורמציה, ובשאר הזמן, נקי. בסדר? אחלה טריק, אין לזה תמיכה first class, אבל כן, כמו שאתם רואים. אפשר לזייף את זה עם סירקולר באפר. כן. אני חושב שהקונדישנל, תמיד ברוב המקומות, לפעמים אתה עושה אבלואציה מאוד יקרה. כן. שנגיד דיבאג, אתה תוקע בלוק מטורף בפנים. רואה את הלמדה? אתה עושה if is debug enabled, לא צריך. רואה את הלמדה? בדיוק בגלל זה. הלמדה זה lazy evaluation. תכף, יש סלייד על זה, אז כן, מה שנקרא excellent question. כן? אוקיי. בואו נדבר על structure וקונטקסט. איך מוצאים לוגרים עם structure כמו שצריך ועם קונטקסט וכל הדברים האלה. אז MDC, חבר'ה שאלו פה קודם, MDC זה קונטקסט שהוא per thread. מה זאת אומרת? thread local אני בטוח שכולם מכירים. אז בגדול זה hashmap שהוא thread local, כן? ואתה ממלא אותו מתישהו בהתחלה, בדרך כלל בתחילת הטרנזקציה, אתה דוחף לשם כל מיני דברים כמו transaction ID וכל מיני דברים כאלה, והוא נשאר איתך לאורך כל ה-thread, וכל log event שאנחנו מוציאים מקבל את כל מה שהיה בהשמאפ הזה. וזה נהדר. פעם אחת דוחפים שם את כל האינפורמציה הרלוונטית, וזה מקשט לנו את כל הלוגים אחר כך. אוקיי? יש כמה בעיות עם השיטה הזאת. קודם כל, thread pools. אם אנחנו עכשיו מעבירים חלק מה-workload thread pools, מה לעשות? MDC לא יעבור מעצמו. דבר ראשון. זה אומר שצריך לעשות את זה בדיזיין, אנחנו צריכים לתת את הקונטקסט, להעביר אותו ממש אקספליסיט בחתימה של הפונקציה, ואותו דבר גם באקה וכל מיני פרמורקים אסינכרונים כאלה. התמיכה שלהם, כן? תיארת שתי בעיות שונות, כי את שאלת איך לדאוג להעביר את זה, אפשר פשוט, כן? אפשר להשתמש באקזקיוטור שיודע לעשות את ההנדופים האלה. לצערנו אין כזה. אין כזה, אתה יכול לכתוב אולי. כתבנו בוויקס לפני אלוהים יודע כמה שנים, זה כן. 250 שורות קוד, כן, זה נכון, לא זה לא הרבה. אבל זה לא פותר את הבעיה, זאת אומרת, כשאתה אומר how to use with async frameworks, מה שזה צריך להיות כתוב זה you cannot use. זה לא מדויק, לאקה יש איזושהי תמיכה מצ'וקמקת ב-MDC, מעבר לזה אתה תמיד יכול לזייף את זה פשוט על ידי זה שתכניס את זה במסיג'. זה משהו אחר, כן. אבל לא להב, כאילו, המודל הקלאסי של במרחוב נכון. להוריד איזה מפרד קונטקסט ברגע שעוברים נכון, לתחרד, זה לא עובד. לא עובד ברגע לא. שיש מגוון של אקזקיוטורס ומגוון של פולים. נכון, נכון. רק הרבה פעמים זה מה שאתה עושה. נכון. וברינג פרמורקים הסינכרונים למיניהם, שזה באסה, זה עובד נהדר. אבל לשאר הזמן זה עובד נהדר, ויש עוד כוכבית אחת שצריך להזכיר. אם אתם עובדים עם מיקרו סרוויסס או SOA או כל דבר מהסגנון הזה, אתם צריכים בדרך כלל להעביר את הטרנזקשן ID או ה-User ID בפרוטוקול שלכם בין הסרוויסים. כי אחרת אין שום דרך לשמור שזה יהיה קורלייטד בין הסרוורים. כן? אז זה אומר דיזיין בפרוטוקול. מה לעשות? עוד חיסרון של MDC וגם של thread context, שזה מה שיש ב-Log4j2, הם תומכים רק בסטרינגים. זה קצת מעצבן, אפשר לתקן את זה, אפשר לעשות את זה קאסט חזרה לאינטג'רים, או מה שזה לא היה שאתם שמים שם, בלוג פייפליין, אבל זה קצת מעצבן, זה מה יש. בסדר? רק דבר אחד שצריך לדעת על איך משתמשים בזה, צריך לזכור, לאפס את זה, כן? למה זה לא מתעדכן אחר הזה? נו, מה?
אינטרנט עייף או משהו? לא? אמור. כן, אמור. לא יודע מה הבעיה שלו. בכל אופן, רק תזכרו ש-MDC, אתם ממלאים אותו בהתחלה וצריך לעשות לו קליר. בסוף הטרנזקציה עושים לו קליר, או בתחילת הטרנזקציה, מה שאתם מעדיפים, לאפס אותו. טוב, הודעות structured. Log4j2, אין לזה תמיכה נורמלית בלוגבק ובלוגפור j1, אבל אפשר לזייף את זה, כן? אבל בלוגפור j2 יש תמיכה מובנית בהודעות שהן structured, זאת אומרת שהן באות בפילדים, כן? Key value fields בדרך כלל. יש פשוט משהו נורא נחמד שנקרא map message, אובייקט כזה, ממלאים אותו עם hash map, ופשוט עושים לוג לאובייקט הזה במקום לסטרינג. אותו דבר, יש להם עוד משהו שנקרא structured data map, data message, שזה פשוט מקבל, חוץ מהמאפ, מהמאפ הזה, הוא מקבל גם כן ID, type ואת המסיג' עצמו. נורא נורא נוח, זה מותאם לאיזה RFC שקר של syslog, בסדר? הרעיון הוא שיהיה אפשר בנוחות לרשום הרבה מאוד דאטה עם structure שיהיה קל לפרסר אחר כך, ולא תצטרכו את כל ה-regular expressions המטורפים שבדרך כלל יש לאנשים. מומלץ בחום, בג'אווה זה נראה קצת כזה, כי צריך לפתוח חשמאפ לפני כן, אם אתם עובדים עם סקאלה או גרובי או כל אחד מהחבר'ה האלה, אז זה נראה ממש יפה, כן? מומלץ בחום. מה עושים בלוגבק ולוג4ג'יי? מזייפים. עושים אנקודינג בתוך סטרינג, כן? CSV או משהו בסגנון. זה מה יש. מה? איך זה נראה בסוף? אז זה תלוי באיזה השתמשת. אם אתה משתמש במאפ מסאג', אז זה יוצא לך את זה בתור קי שווה V, רווח, קי שווה V, קי שווה... you got the idea. צריך קצת פרסינג על זה, אבל זה עדיין הרבה יותר טוב מאשר מה שיש לך בדרך כלל. אבל זה לא קונטרקט, אתה לא יכול לעשות את זה של API קונטרקט? אתה יכול. אגב, אם אתה תכתוב עכשיו פלאגינים ללא... אתה תתת קונטקסט AVX, קונטקסט AVY, לא? כל מי שמדווח. לא, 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 לא. זה key value arbitrary, מה שבא לך תשים שם. אני רוצה להכריע את מי שכותב את הלוג, שכותב את ה-structure, אתה יכול אם אתה תעשה פלאגין ללוג4j. אני לא רואה למה שתעשה את זה, אבל אתה יכול. אוקיי. הגיע הזמן שזה סוף סוף יעבור, סבבה. Production Grade Logging, מה זה אומר בפרקטיקה? איך אנחנו מקנפגים את הלוג סיסטם שלנו, ככה שהוא יהיה שימושי בפרודקשן. יש כל מיני דברים שמעניינים אותנו בפרודקשן, חוץ מפרפורמנס וכל הדברים הרגילים. למשל, איך אנחנו מעדכנים את הקונפיג בריל טיים, כן? בדיינמיק, מה שנקרא. למה זה חשוב? כי כל הפילטרינג הנורא נורא נחמד הזה, כן? של איך אנחנו מוצאים רק את הלוגים שמעניינים אותנו בזמן שיש לנו תקלות, זה לא שווה כלום, אנחנו צריכים עכשיו לעשות ריסטארט לכל הסרברים כדי לשנות קונפיג, נכון? אז זה מאוד מאוד חשוב בפרודקשן. מה יהיה? טוב, אני פשוט אעביר מפה. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים זה לוגים, זה serialized log, כן? יש הרבה אנשים שרושמים את הלוגים שלהם עם כל מיני layout formatters ודברים מזוויעים כאלה, פשוט לוקחים משהו שהיה אובייקט, הופכים אותו לסטרינג, ואז יש בצד השני איזה לוגסטש או משהו נחמד כזה, שמפרסר אותו עם regular expression, מבזבז מלא מלא CPU, ולהמיר את זה חזרה לאובייקט. אז כאילו, אל תעשו את זה. תסר לזו. יש מספיק אפנדרים ומספיק layout, formatters ו-layouts בשפה של logback ו-log4j, שהם פשוט serializers, בין אם זה protobuf, json, וכו' וכו' וכו'. זה גם יותר מהיר מאשר לרשום סטרינגים, זה גם בדרך כלל תופס פחות מקום, כן? וזה שומר על הסטרקצ'ר של הדאטה וחוסך את הפרסינג ומלא מלא CPU, והכי חשוב, זה חוסך תקלות. למה? כי בפרסינג הרבה פעמים יש שגיאות פרסינג. ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו לא רוצים לאבד דאטה. כן? זה גם הופך את האינטגרציה עם כל מיני כלים כמו לוגסטש להרבה הרבה יותר פשוטה. לא צריך לכתוב regular expressions. אז אין שום סיבה הגיונית לא להשתמש ב-serialized logs, באמת. אתה חייב אותך להשתמש באיזשהו פייפליין כדי לקרוא את הלוגים? אני מאוד מקווה שאתה משתמש באיזשהו פייפליין כדי לקרוא את הלוגים. לך על משהו נקודה לוג ונשאר פייפליין? מה זה? לתות לך על קובץ נקודה לוג ונשאר פייפליין? לא, ואני מאוד מקווה שאתה לא עושה את זה. בוא תראו לי, זה משהו נותן. אז אל. יש כלים, תשמע, יש היום כלים... אז יש כלים נהדרים היום, כן? יש כלים נהדרים היום כמו לוגסטש, אתה יכול להרים לעצמך אפילו על הלפטופ בשנייה וחצי, כן? זה ממש דאונלוד מהאינטרנט ולהריץ. קל מאוד להתחבר אליהם. והם נותנים לך view נהדר, כאילו יש להם אחלה UI, נותנים לך view נהדר הרבה יותר יפה מאשר less, גם יהיה לך יותר קל לראות את הלוגים, גם יהיה לך יותר קל לחפש בהם,
וגם בסוף זה יעבוד כמו פרודקשן. אז כאילו, מה נותן לך לס בחיים? אני באמת לא יודע למה אנשים עושים את זה. הוא מותקן על כל מערכת. מה זה? הוא מותקן על פרודקשן. אני מאוד מקווה שאתה לא מסתכל על פרודקשן עם לס. זה, כאילו, אני לא יודע, כמה לוגים יש לך בפרודקשן? אז כאילו בפרודקשנים עמוסים, יש לך נגיד על שרת בודד, נגיד עכשיו 10 גיגה של לוג. זה לא נעים להסתכל על זה בלס, וזה רק שרת אחד כאילו, מה תעשה? תקפוץ בין השרתים כדי לראות לאן טרנזקציה הגיעה? אז לא, אז פייפליין, תתקין פייפליין, זה לא הרבה עבודה. הג'יקסו עוד עובד עם הלוג פרודק? כן, אבל אל תשתמש בו. ברור שלא. אה, סתם עניין אותך, סבבה. כן, אה? הסינק אפנדרס. למה זה חשוב הסינק אפנדרס? קודם כל זה פרפורמנס בוסט מטורף. באמת, כאילו בפקטור של 6 עד 10. זה דבר ראשון. דבר שני, פולט טולרנס, כן? רוב הפנדרים שמעניינים אותנו, רושמים דרך נטוורק או משהו בסגנון, או אפילו אם זה דיסק, כן? אם יש עכשיו איזשהו, תראה, בעיית IO, מאיזושהי סיבה, הדיסק דפוק, הנטוורק מגעק, whatever שזה לא יהיה, מה? כלומר הדיסק. גם, אבל זה כבר יותר קשה להתאושש עם הסינק אפנדרס. אבל כל מיני בעיות כאלה, אנחנו לא רוצים שהם יפריעו לסרבר, אנחנו רוצים שהם ימשיך לעבוד. הסינק אפנדרס יש להם בדרך כלל איזשהו קיו, בין הפרד שכותב לבין הפרד שמקבל את הלוגים, בין הפרד שכותב את הלוגים לבין הפרד שעושה להם פלאש לאן שזה לא יהיה, וזה נותן לנו קצת, מה שנקרא, grace period, עד שהתקלה מגיעה לצד השני. אם בזמן הזה הסתדרה, כי הצלחנו לעשות ריטראי, ולהתחבר חזרה לרשת, כל טוב, לא הייתה תקלה, חסכנו לעצמנו בלגן. זו הסיבה העיקרית להשתמש בסינק אפנדרס, אוקיי? מה זה? סכנות מסוימת שלה. או, טוב שהזכרת לי, שנייה אני אגיד על זה מילה. רק דבר אחד שחשוב מאוד לזכור, אם משתמשים בסינק אפנדרס, כל לוגים פריימורק שעובדים איתם, מחייבים אתכם לרשום שאט-דאון הוק, רג'יסטר שאט-דאון הוק, כן? אתם יכולים לעשות את זה דרך הקונפיג פייל או בקוד, אבל אם לא תעשו את זה, כשתחברו את הסרבר, יש מצב שתאבדו לוגים. כן? הם צריכים שאט-דאון הוק כדי שהם יוכלו לעשות פלאש למה שנשאר להם בקיו. אז חשוב מאוד לזכור את זה. עכשיו, לגבי מה שאמרת, זה תלוי באפנדר. אפנדרים שכתובים רע, ולצערי הרב יש אפילו חברות מאוד מכובדות כמו ספרינג שנפלו בזה, יש להם unlimited queues. זה big no-no, כן? יש לספרינג בג פתוח על זה. ספציפית אני מדבר על ספרינג MQP אפנדר, אוקיי? יש שם unlimited blocking queue, link blocking queue. וכן, זה מכה. זה יכול לשתות לכם את כל הרם ולא נעים, בסדר? אבל הפנדרים שכתובים טוב, יש להם תמיד קיו שהוא לימיטד. כל מה שיש לי להגיד על זה, זה מה הלוואי והכל התוכנה הייתה כתובה טוב. תודה. איך מטפלים בלואוד מסיבי? אז ללוגבק יש משהו נורא נחמד שנקרא סינק אפנדר. כן? יש את זה גם בלוג4j1, אבל זה לא טוב באותה עמידה. ומה שהסינק אפנדר הזה עושה, הוא עוטף אפנדר אחר שהוא סינכרוני, כן? ובעצם מספק לו את כל היתרונות של, של, של אסינכרונוס לוגינג, כן? קיו, פרפורמנס, כל הבולשיט. אבל הוא נותן עוד משהו מאוד מאוד נחמד. הוא נותן graceful degradation. זאת אומרת, איך שזה עובד, ברגע שהקיו מגיע ל-80%, כן? אז הסינק אפנדר מתחיל להפיל את כל ההודעות מפריוריטי נמוך, טרייס, דיבאג, אינפו וכו' וכו' וכו'. וזה אומר שעכשיו, אם רשמנו בקצב מהיר מדי, ההודעות החשובות באמת עדיין יעברו. כן? וזו בדיוק ההתנהגות שהיינו רוצים בפרודקשן. בסדר? אז אם אתם משתמשים בלוגבק, שימו הסינק אפנדר, בסט של דבר. לא כשהוא עושה את הגרייס פרדגרדיישן. לא הבנתי? הודעה שאיבדת ההודעות. אתה מקבל הודעה שהוא פול, אבל לא מעבר לזה. כשהוא מתמלא לגמרי, אז הוא נתקע, כי לא אין מה לעשות עם זה. ואם הפנדר מבפנים, זה שהוא עוטף נתקע, אז גם לא בטוח שתקבל הודעת לוג, אין מה לעשות. בלוג4j יש להם משהו נורא נחמד אחר, יש להם גם משהו שנקרא סינק אפנדר, שעוטף הפנדר. הוא לא עושה את הטריק הזה עם ה-graceful degradation, אבל הוא כן מאפשר לכם לעשות failover, למשהו שנקרא secondary error appender. זאת אומרת, הוא מנסה לרשום לפה, ואם הוא לא מצליח לרשום לפה, אז זה יתחיל לרשום לפה. כן? אז תחשבו למשל על כתיבה לרשת, ואם אתה לא מצליח לכתוב לרשת, כי למשל התנתקה הרשת, תכתוב לדיסק. ואז לפחות הם לא מפסידים את הלוגים האלה. וזה גם אומר שאם עכשיו יש תקלה פה, אתם תדעו, כי תקבלו לסקונדרי את ההודעה. אחלה דבר גם כן. מומלץ בחום.
עוד טריק נחמד מאוד שיש לנו בלוגפורג'ה 2, burst filter. מה שהburst filter עושה בגדול זה throttling. כן, אנחנו יכולים להגדיר לו כמה הודעות לשנייה אנחנו רוצים לקבל. פה, אם אני לא טועה, שמתי כמה? 100? וburst, כן? זאת אומרת, אני יכול להגיד לו, אני רוצה שה-sustained rate יהיה 100 לשנייה, ממוצע, אבל אם יש עכשיו burst, כי לא יודע מה, כי פתאום היה לי איזה load מקומי, אז תעביר אותו. בדרך כלל burstים יהיו הרבה יותר גדולים. וזה שומר לי על זה שהלוגרים שהפילטר הזה עוטף, לא יתקעו. כן? אם אני יודע שיש לי עד XIO שאני יכול לכתוב לדיסק, או עד X אחוז מהנטוורק שאני יכול לתחון, זה מגן עליי שעכשיו הלוגר לא יתקע לי את, את הנטוורק או הדיסק או מה שזה לא יהיה. גם, אחלה דבר. מה זה עושה אם ברגע שיש לי אבנטים שעברו את הרייט? מפיל אותם. אוקיי? זה אומר שצריך קצת קונפיגורציה, כן? ולעטוף את עם burst filter רק את המקום שאליו הולכים הדיבאג לוגס ולא לוגים באמת חשובים כמו למשל אודיט, שאותם אנחנו לא רוצים להפסיד. אבל מעבר לזה שזה קצת סבך את הקונפיגורציה, אחלה דבר. אבל אם הוא אסינכרוני, הוא יכול כאילו, אז תיתן לי את זה באותה שנייה, תחלק את זה. כן, אבל אם תקלה תימשך, אז קיום מתמלא בסוף. כן, בדיוק. תשמע, קיום רק דוחים תקלות. קיום זה אימור על זה שתקלה תסתדר בסוף, זה לא יותר מזה. זה עוזר לפעמים, אבל גם זה מתמלא בסוף, והמחיר הוא שאתה יכול לאבד הודעות, כן? אם אתה, כמו שאמרתי, audit log למשל, שאתה לא יכול להרשות לעצמך לאבד הודעות, אתה לא יכול להשתמש בדברים האלה. טוב, אז מה ששאלת קודם. אז יש את הטריק הזה שכולם משתמשים בו, כן? שיש לי עכשיו debug log, ואני לא רוצה לייצר אובייקט לעשות ה-to-string הזה, שנגיד לצורך העניין נורא נורא יקר, כן? או איזושהי אבלואציה אחרת שהיא מאוד מאוד יקרה, כשאני רושם ללוג, ואני לא רוצה לעשות את זה. אז מה עושים בדרך כלל? קוראים ל-is debug enabled, נכון? אלא אם כן עובדים בשפה אמיתית. אלא אם כן עובדים בשפה שיש לה מקרואים, כן. לא, או פונקציונלית, כן. נכון. סקאלה, זה מה שרצית להגיד? Just off the top of my head. כן, אוקיי. אבל לאלה מאיתנו שעובדים בג'אווה, כן? עובדים בג'אווה 8. למשל, כן. אז באמת יש פתרונות יותר טובים, כן? קודם כל, הבעיה הראשונה עם זה, זה שזה אופטימייזד למה שנקרא common case, לזה שדיבאג לא מופעל, כן? זה לא אופטימייזד ל-worst case. מתי זה ה-worst case? כשהדיבאג מופעל, ואז יש לנו שני function calls במקום אחת, כן? אז למעשה הרענו את המצב שלנו, ודווקא כשהשארת מצב הכי גרוע. אבל הדבר השני הוא שיש מכניזמים שמייתרים את כל השטות הזאת. למה? כי פה למשל, אנחנו פשוט מעבירים את האובייקט ו-format string, והוא כבר עושה את הקריאה ל-to-string lazy. זאת אומרת, אם דיבאג מופעל, הוא קורא ל-object to string, ואם לא, אז פשוט לא עושים את זה כלום. וחסכנו לעצמנו את ה-if המטופש הזה. אופציה שנייה, שאפשר לעשות ב-Java 8, כמו שאתה אומר, נכון, זה לתת לו למדה. כן? גם פותר את הבעיה הזו. אבל אם אתם עושים את זה, באימא שלכם, אל תתרחו להשתמש בפורמט מסוג. אפשר פשוט לתת ג'נרייטור שמחזיר את הסטרינג המורכב, גם אופציה. של עצמו lazy, formatting string, זה הדבר הבא אחרי null pointer exceptions בטוח מפגרות. סבבה. בכל אופן, שני הפאטרנים האלה עדיפים בהרבה מללכלך את הקוד שלכם בקריאות מטופשות ל-is debug enabled או כל מיני דברים כאלה. בסדר? אגב, מבחינת פרפורמנס, כמעט אותו דבר. יש הבדל קטן מאוד. Runtime Configuration, גם Logback וגם Logback 2, שניהם תומכים ב, לעשות Watch על הקבצים של הקונפיג, ואם החלפתם אותם, הם אוטומטית עושים רילוד לקונפיגורציה, בסדר? Logback כן מאבד כמה הודעות בזמן שהוא עושה את הריקונפיג, Logback 2 לא. עוד סיבה למה עדיף להעדיף את Logback 2. ל-Logback 2 יש עוד אופציה, אפשר לשנות את הקונפיגורציה גם דרך JMX, שזה נורא נורא נחמד. כן, אפשר פשוט להיכנס אליו, יש להם אפילו כלי נחמד כזה, פלאגין ל-J קונסול, אם זה מעניין מישהו, שמאפשר לכם פשוט להיכנס ב-JMX, לשים שם קונפיג פייל חדש, וסע. ואז אפשר לעשות כל העסק הזה ברימוט, נורא נחמד. וזה מאפשר לנו להפעיל את כל הטריקים הנחמדים האלה, בזמן שיש לנו תקלה. זאת אומרת, יש תקלה, אומרים, מגניב, משהו לא עובד, אני חושב שזה, האירור נזרק מהקלאס הזה והזה, בוא נפעיל דיבאג לוגס רק על הקלאס הזה. ולא על כל סרבר. ואז אתה פשוט נכנס, משנה את הקונפיג פייל, בלי ריסטארט על כל השרתים, ונגמר הסיפור. פרופיט. אפשר לעשות את זה גם פרוגרמטית, אגב. כן? כל הלוגרים, גם לוגבק, גם לוגפורג'ה 2 וזה, אפשר לקנפג אותם דרך קוד,
כן, לוגבק למשל יש לו קבצי קונפיגורציה בגרובי, בלוגפורג'ה 2 אפשר לעשות את זה דרך ג'אווה, whatever. זה לא, נקרא לזה, זה לא יפה, כן, זה פשוט לא first class shit שם, אבל זה בהחלט אפשרי וזה עובד, ואז אתם בכלל יכולים לעשות מה שאתם רוצים, ואפשר לעשות ריקונפיג ברנטיים עם HTTP call, whatever שזה לא ישבע לכם, אוקיי? אגב, מבחינת פורמטים, Log4j2 למשל תומך בקונפיגורציות גם properties, גם XML, גם JSON וגם YAML, כן? מה שזה אומר מבחינתי זה באמא שלכם תפסיקו לכתוב XML, אני לא סובל את הפורמט הזה. כאילו, תעשו מה שאתם רוצים, אני לא שופט, אבל... JSON, YAML, דברים של בני אדם, כאילו, באמת. אפילו properties עדיף. אז זהו, תהנו, אם יש שאלות זה הזמן. אם לא, אז כאילו, אז לא, וזהו. פתרון של centralized logging הוא מנטר של לקלאסטרים, אוקיי, כלומר. אני משתמש בדרך כלל ב-Elasticsearch פלוס קיבנה, פלוס איזשהו משהו שדוחף ל-Elasticsearch. בדרך כלל, אם אתה תלוי בכאן בסקייל שלך, כן? הפתרון המטומטם זה fluentd/logstash/heka, כן? שדוחף ל-Elasticsearch. עם או בלי קיו באמצע. Redis, Rabbit, Kafka, whatever שזה לא יהיה. אם אתה הולך לסקיילים גדולים, אז פשוט תרשום ישירות לקפקא, קפקא פנדר לקפקא, ומשם שיהיה לך קונסומרים שרושמים ל-Elasticsearch. זה לסקיילים גדולים. אם אין לך סקיילים גדולים, אין לך מה להתחיל להסתבך ולעשות קלאסטר של קפקא, סתם אוברד, קח Redis או משהו בסגנון. אם אתה על אמזון, קינזיס, בן זונה. באמת אחלה דבר. הדיבור על burst filter פתאום גרם לי להבין שבניגוד לאיפה שכל התעשייה הולכת עם מערכות, כאילו RPC ו-distributed, אין שום קונספט של back pressure בכלל, בשום מערכת לוגינג שתיארת. אז מה פספסתי? כמה דברים. קודם כל, כל הבלוקינג לוגרס בהגדרה יש להם back pressure. כן, אבל הם בלוקינג. נכון, זה המחיר של back pressure. זה בדיוק מה ש-back pressure אמור לעשות, כן? בית כל ה-sync logging, back pressure דרך הרפרפורמנס, כאילו זה לא... כן? אני מדבר יותר על ה-async filters. ה-async, אז ה-async, מה שהם יכולים להגיד לך, יש להם קריאה שאומרת שה-Q הוא full, אתה יכול לבדוק את זה. ואתה יכול לממש, זאת אומרת, הם תומכים בלממש מערכת יותר מתוחכמת של back pressure, בפרקטיקה אף אחד לא עושה את זה. אוקיי? יש איזושהי הנחה סמויה במערכות שהלוגינג לא יהיה הדבר שיתקע. בדרך כלל ההנחה הזו נכונה, בדרך כלל. חוץ מכשיש בעיה, אבל... חוץ מכשיש בעיה, למשל, כן, ואגב, אתה יכול לפתור את זה גם דרך הפייפליין. זאת אומרת, סקרייב, למשל, הוא עושה קיו על הדיסק ברגע שלא יכול לשום לנטוורק, וזה יכול להחזיק אותך לכמה שעות טובות בכיף. אז דוגמה נהדרת לאיך מעבירים את הבעיה הזו למישהו אחר. FluentD גם יודע לעשות את זה, אגב. זה גם דרך להיפטר מזה, כן? אבל אתה צודק, כאילו... עכשיו, יש עוד משהו קטן שצריך להגיד. Log4j2, למשל, הפרפורמנס שלו כל כך טוב היום, זה שאם אין לך משהו שפשוט מונע ממנו לרשום לוגים, כן, כמו דיסק תקול או נטוורק שלא עונה, שכנראה שזה לא תהיה בעיה. Log4j1, אתה צודק לגמרי, כבר יצא לי לסתום אותו בלי יותר מדי בעיות. זה עונה על השאלה פחות או יותר? כן. אוקיי. שזה חושף race conditions עכשיו. מה חושף? ממש מהיר. ראיתי כבר מערכות שאתם מראים את הדיבאג לבל מ-Error לדיבאג, אז פתאום הבעיות של קונפרנסים נעלמו לך. נכון. יש לך קונדישן כל כך קיצוני, תופס... כן, כי זה מעיד לך את המערכת, דיבאג לוגס. זו, אגב, עוד סיבה טובה למה לא להפעיל דיבאג לוגס על כל הקלאסים שלך. שזה מה שכולם עושים ומקשה מאוד על דיבוג. אם אתה... כל הרעיון פה זה גרנולריות. אתה רוצה להפעיל עם המרקרים ועם הלבלים ועם הפקג'ים, רק את הדברים שאתה באמת באמת צריך. לא על הכל, כן? זה האידיאל. ספציפית על המידע שאמרת מקודם, שאתה שותל אותו בתחילת הדרך ומסיים אותו בסוף. NDC, כן. כן, NDC, אז אתה עושה איזשהו טריק של AOP בשביל זה, או שאתה... אני לא עושה טריקים של AOP, אפשר לעשות חלק גדול מהדברים האלה עם AOP, כן? למשל, סתם דוגמה, שימוש קלאסי ל-AOP, זה עכשיו להגיד אני רוצה tracing על functions. אז אתה מוסיף את כל הטרייסינג האלה, כל ה-exit, enter, הדברים האלה, אתה יכול להוסיף את זה ב-AOP בקלות, למשל. אני לא חסיד גדול של AOP ג'וויסטי, כן? אבל מי שאוהב את הדברים האלה, אז כן, זה קלאסי. כן,
אחרת אתה צריך לעבור בעוד כמה מקומות בשביל להוסיף את האינפורמציה. נכון, תראה, עוד משהו שלא הזכרתי ויכול להיות שווה להזכיר, גם ללוגבק וגם ללוגפורג'ה 2 יש ג'ארים נוספים, שלמשל, פלאגינים כאלה, שלמשל מוסיפים לך לסרבלט, כן, פילטר שעושה בדיוק את זה, דוחף בתחילת הטרנזקציה לתוך ה-MDC, מלא מלא אינפורמציה מה-request, למשל. אז זה כבר קיים וזה כתוב, וכל מה שאתה צריך זה להוריד את הפלאגין ממייבן ולשים אותו ולהפעיל אותו, כן? זה קיים, לא לכל הפרמורקים ולא לזה, אם אתה לא עובד עם ג'טי אלא עם נטי, אז לא בטוח שיהיה לך. כן. כן. אני משתמש ב-SLF for J, אני יכול להשתמש ב-SLF for J? כן, אתה יכול. כן. אז SLF for J בגדול תומך בכל, יותר נכון הפוך, כן? כל הפרמורקים בשוק תומכים ב-SLF for J. כולם יודעים להתחבר אליו לוגבק, לוג for J 1, ג'ול, לוג for J 2. הם אגב גם יודעים לחכות אחד את השני, זאת אומרת, אתה יכול לרשום מלוג for J 2 לג'ול ולהפך, וכל הטריקים הנחמדים האלה. מה שאתה מפסיד מזה, מ-SLF4J, זה את כל הטריקים האלה של מרקרים ואיך קוראים לזה, lazy formatting, למדות. מה זה? בלוגבק עצמו, כן, אבל ה-SLF4J, האינטרפס שלו, לא חושף את זה. כן, חושף גם מרקרים וגם לפורמטים. אני לא ראיתי שהוא חושף את זה, אבל אולי הם התקנו משהו ואני לא ראיתי, יכול להיות. אז יכול להיות שאני לא מעודכן. אני יודע שהוא, שיש לו MDC, אם אתה אומר שיש לו פורמטינג וזה, זה חדשות בשבילי. אני יודע בוודאות, אגב, שאפילו היום הוא לא יודע, שאי אפשר לרשום לו structured sheet, וגם אי אפשר לרשום לו objects, למשל. אגב, עוד משהו שלא הזכרתי, למשל, שהוא טריק נחמד, ב-log4j, גם אחד וגם שתיים, אתם יכולים לעשות log לאובייקט, ואז יש משהו שנקרא object renderer, כן? שאתם רושמים אותו, אתם אומרים, הקלאס הזה מתרנדר עם ה-object renderer הזה, ואז אתם יכולים לקבוע איך הקלאס הזה יראה בלוג. אז למשל, זה נורא נורא נחמד כדי לעשות access logs בקלות מכל מיני סרבלטים. כן? אתם תופסים את ה-request object, עושים לו log, שמים בצד השני object renderer שמוצאים מזה את הפילדים שמעניינים אתכם ונגמר הסיפור. אז SLF4J למשל לא יודע לעשות את הדברים האלה, כן? וזה בסדר, כי אין מה לעשות. Lowest common denominator, זה המחיר. שוב, אין שום סיבה הגיונית להשתמש ב-SLF4J או commons logging אם אתם לא כותבים ספרייה. אם אתם כותבים ספרייה שהולכת לציבור, זה משהו אחר. אבל אם אתם לא כותבים ספרייה, אז לכו על כוח. כאילו, אין סיבה. כן. נראה שם לוג פוג'י 1 ל-2, יש איזשהו מחיר? חוץ מללכת להחליף את הלוג. כן, יש. יש מחיר. זה להחליף מלוגר ללוגר מנג'ר, זה להחליף את הפנדרים, זה להחליף את הקונפיגורציות, יש לזה מחיר. זה לא דרופין. כן, יש להם באתר אגב. במניואל של לוגפורג'ה 2 יש שם גייד מסודר לאיך משדרגים מלוגפורג'ה 1 ל-2. זה לא סוף העולם, אבל כן, יש לזה מחיר, כמו כל, אתה יודע, כל שינוי מהסגנון הזה. לא שאני זוכר, בדרך כלל השדרוג הזה הוא, בגלל שלוגפורג'ה 2 כל כך הרבה יותר טוב מאחד, אז בדרך כלל אין כל כך פיטפולס בדברים האלה. בעיקר אם יש לך, אתה יודע, דברים שהשתמשת בהם, כמו MDC שהפך לפרד קונטקסט, אז צריך לעבור ולשנות, אבל כאילו אין איזה משהו שלא יתפס בקומפייל, כן? ה-NDC גם יש שינוי של איפה זה מוצר? לא, הוא קיים. פרד קונטקסט יש לו חוץ מהפוט הזה, יש לו גם פוש ופופ. אז עכשיו הכל בתוך פרד קונטקסט. פשוט לא דיברתי עליו כי אני לא מכיר אף אחד שמשתמש בו, ואני גם לא מצליח לחשוב על יוזקייס טוב, אני אגיד לך את האמת. אבל אם, לא יודע, אם יש לך יוזקייס טוב, אז אולי תבוא תגיד. היה מוכר אחד, אני חושב שאתה מה היה? מה, ל-NDC? כן. בעיקרון use case הקלאסי, אם כי אני חייב להודות שלא עשיתי את זה, זה 7 שנים, זה פרופיילינג. זה עובד. פרופיילינג סקשן, ובתוכו הוא מתחלק לתתי צעדים, וכל אחד מהם מוסיף את עצמו או מעיף את עצמו מהקונטקסט בעסקור. זה, אני... לא באמת עושים את זה, אז זה לא באמת. תשמע, once אמרת שלא השתמשת ב-7 שנים, זה די כאילו סגרת פינה. לא השתמשתי ב-Log4J 7 שנים. אז אני לא יודע, אז אולי יש פה qualifier. אבל אני אישית בחיים שלי לא, כאילו, ניסיתי לחשוב על מה אני אשתמש ב-NDC ועדיין לא הצלחתי למצוא סיבה טובה. זה היוזקייס היחידי שאני מכיר. טוב, זה קיים, מישהו יצטרך. עוד שאלות? כן. הזכרת האקה שם קודם, זה שזה בגלל שהטרד מודל שם הוא... אין הפרד מודל, זה אקה. אני אומר, כן. יש איזשהו, ב-NDC, או איזושהי אינטגרציה, אבל לא?
יש, יש. דוגמה, אקטור ID או משהו כזה, ואז יש, כן. יש, אז אחד האקטורים, אתה יכול לרשת מ... אני כבר לא זוכר איזה אקטור, אבל אחד האקטורים שאתה יכול לרשת מהם, רושם לתוך ה-MDC אוטומטית את האקטור ID וכל מיני דברים נחמדים כאלה, אבל... או, זה הנה. כן. אבל מהניסיון שלי הדברים האלה, זה כאילו זה מזבל לך את זה, ויגיד לך גם MDC במקומות אחרים, ואקה, כל מה שקשור לדברים שהם פרד לוקל באקה, זה כזה... זה די בסה, כן. גם אתה חושב שמישהו אחר כך החליף לך את הדיספאצ'ר, לא הדיספאצ'ר, קוראים לזה. נו, אז יש מריץ. עכשיו, באקטור סיסטם החליף לך את זה מפרדד ללא פרדד. כן. זה יותר גרוע מזה, יכולים להיות לך כמה execution context נכון, מילים באותו נכון. אקטור סיסטם, ואין שום דבר שיכול לחוף שההנדאוף בין אחד לשני דואג להעביר. נכון, זה כל העסק הזה הוא כזה... פשוט לא דיזיין בזה. נכון. This is the wrong thing to do, אם עובדים במערכת שלו. כן, אבל אגב, אחד הדברים שמאוד מפריעים לי באקה, אם כבר מדברים על זה, זה החוסר יכולת לדבג שיט. הם לא חשבו על זה. הם לא חשבו על להעביר אינפורמציה של דיבוג מאקטור לאקטור. קונטקסט, כלום. גם מטריקות וזה, מאוד מאוד קשה כאילו לדבג באקה. זה לא רק באקה, זה בכל מערכת שהיא... כבר ראיתי CSP שדאגו לזה הרבה יותר טוב. עיין ערך גו. גו אולנג הרבה יותר נוח לעבוד שם מהבחינה הזאת. אבל בסדר, לא משנה, כן. זה פחות קשור, נראה לי לא בפורדי 2, כן, כמו שאמרת על הפייפליין. כן. אני חושב, אתה אומר, לעבוד לפורמט שהוא לא Human Readable, אתה מכיר את זה שהוא פייפליין שעובד טוב עם גבול הדוק? אז קודם כל, לא אמרתי לעבור לפורמט שהוא לא Human Readable, JSON הוא Human Readable, פעם אחרונה שבדקתי. דעתי. כן, בסדר, הוא עדיין מספיק טוב. בית, גם אם אתה רושם עכשיו את כל ההודעות שלך, בצורך העניין binary serializer, סתם, אני זורק message pack, כן? הרי גם ככה הלוגים מוכסנים בבייטים על הדיסק, ולס מציג לך אותם בצורה של בני אדם, נכון? אז אכפת לך אם אתה משתמש בלס או ב-message pack less? לא. כל מה שאתה צריך שהוא יפרמט לך את זה בצורה נוחה על המסך ונגמר הסיפור. לוקח 10 דקות לכתוב קליק כזה, זה כאילו, I don't see the problem here. מעבר לזה, כלי ששופך לאדופ, אז קודם כל יש אחלה פנדרים, לא הפנדרים, סליחה, אחלה קונסומרים מקפקא לאדופ. ללוגסטש יש פלאגין לאדופ שאני כתבתי, לפלוינדי יש פלאגין לאדופ שעובד עם, איך קוראים לזה, עם ה-HTTP gateway של אדופ. אתה יכול תמיד להשתמש ב-NFS gateway ופשוט לכתוב לקובץ, אתה יכול להשתמש בפלום, כן, שיש לו out of the box support לאדופ. ואני יכול לחשוב על עוד איזה 5-6 דרכים אחרות להעביר את הדאטה שלך לאדופ. סבבה? מה זה? ואת כל אלה אתה תשים במיטאפייג'. לא, אני לא אשים את כל הדברים במיטאפייג' כי כאילו, אתה יודע, אם אתה עובד עם אדופ, אז כדאי שתדע לעבוד עם אדופ, אבל כאילו... לא, שיהיה קל לאנשים אחרים לעשות דקטק. לא יודע, אדופ, עזוב, אתה רוצה שאני אתחיל לדבר על אדופ, חבל, אני אקטר, אני אקלל, חבל, כאילו. אנשים רוצים ללכת הביתה. כן. עוד שאלות? פאופ, מה אמרת? המצגת. המצגת, אני אשים לינק זה, היא יושבת באינטרנט על סליידס היום, זה מעניין מישהו, ואני אשים לינק במיטאפ פייג'. מה יש לי? לוג? של המצגת? אז רציתי לכתוב, אבל... כן, אתה צודק. כן, מה? כמה זמן בזבזת להחליט אם נשים פה מונטי פייתון או רנן סטינדל? האמת שאפס, כי אני תמיד שם מונטי פייתון. אבל כאילו, כן. טוב, אז אני חושב שעברנו את שלב השאלות הרלוונטיות, נכון? אז יאללה, ביי.